אנחנו לא תמיד רואים את האיום הנסתר והשסע החברתי, הפנימי, הקרע הזה, הוא איום קיומי למדינת ישראל. תכירו, סגן אלוף דודי אלון, נווט קרב בחיל אוויר, עשרות גיחות מבצעיות, גיבור ישראל. בשבוע שעבר, ליל המשטפים, כל המחאה ברחובות, הוא יוצא להפגין מול הבית של אמיר אוחנה. מגפון ביד, אפס אלימות, הוא נעצר. ישראל 2023, סגן אלוף דודי אלון, בדרך לחדר החקירות. בא אליי שוטר ושואל אותי, תגיד את האמת, אם אתה מקבל פקודה לתקוף את בית ראש הממשלה, נכון שאתה עושה את זה? אתם מבינים? שוטר במשטרת ישראל משוכנע שנווט קרב בחיל האוויר מת אם רק היה יכול להפציץ את בית ראש הממשלה. איך בכלל אפשר להעלות דבר כזה על הדעת? לא אחלה נשק הוא רואה השוטר, אלא אויב. הלם. אויב מבפנים, אדם מסוכן, גייס חמישי. איך יכול שוטר בישראל לדמיין תמונה כזאת? ולכן אני רוצה פעם אחת, שבכל הכתבות האלה שמראיינים טייסים, או עידן חלוץ, או את נחמיה דגן הזה, ושואלים האם תהיו מוכנים לתקוף באיראן, האם תהיו מוכנים להפציץ את ביתו של נתניהו, או ריכוזי ימנים, משיחיים קיצוניים, בשעת הצורך, ואני לא סופר בטוח שאנחנו רוצים לשמוע את התשובה שלהם. מדי ערב, כבר שנים, לילה אחרי לילה, ערוץ טלוויזיה בישראל מפמפם קמפיין מתמשך של הסתה. הופך חצי מדינה, הייטקיסטים, לוחמים, בני משפחה, חברי ילדות, נווט קרב עם 38 שנות שירות, את כולנו לאויבי העם. כי המילים האלה לא נשארות בטלוויזיה או ברדיו או ברשת, הן לא נשארות להיות באוויר. וגם השלטים בהפגנה הם בעברית, במקום בשפת המקור גרמנית. אולי גם לגדל שפם קטן, אני ממליץ להכין לנשק. הם שופכים דלק של שנאה לרחובות. היו קימים רדומים של שמאל ושמאל רדיקלי. מלבים את האש שאחר כך הופכת לדם. שוטר מתאב נווט קרב, בן 59, שהוא לא מכיר, שניהם גדלו בלשרת המדינה. אבל מכונת רעל אחת, ממומנת, מטורפת, דואגת להפריד ביניהם, לפרק את כל מה שמשותף, לזרוס שנאה ביניהם, לפלג, לשסע, להסיק, הכל בשירות אותו אדם, העיקר שישפך פה דם.